ישראל, ערב טוב. ערב טוב, צויה. מה שלומך? מצוין. ישראל מילר, כן. מנגריית מילר רייטים, נגריה בהתאמה אישית. איפה נמצאת הנגריה שלך? ביפו, בדרך בן צבי. ישראל, קודם כל תספר לצופים, איך הגעת לזה בכלל? לנגרות. כן. הגעתי לנגרות דרך הילדות שלי, שהתחיל שכנים נגרים וכל מיני כאלה. למדתי תיכון נגרים, אחרי הצבא, בצבא ניהלתי נגריה באחזות נחל. עשינו דברים נפלאים, מחוויות של דגים וכאלה, סלסילות של עיתונים. חוויות מיוחדות. מוכר. כן. ואחר כך רציתי את הארגז כלים שיהיה יותר מפואר, אז הלכתי ללמוד אדריכלות ועיצוב פנים באורות קריירה, מכללת אורות קריירה. ומשם... התגלגלת. התגלגלנו, תערוכות וכאלה. אני מכירה אותך ואת העבודות שלך, ואני יודעת שאתה, אני חושבת שאני אפשר להגיד עליך נגר אומן. תודה רבה. וזאת בגלל שאתה מתעסק בהרבה מאוד חומרים שהרבה נגרים אחרים בעצם לא נוגעים בהם, ואני חושבת שזה בעצם מה שמבדיל את העסק שלך, אבל אתה תדבר על זה. תודה. אני אוהב להתעסק בחומרים, אם זה בעץ בעיקר, ומתכת, ובטון, ו-MDF צבעוני, ופרזולים חדשניים שעוד לא יודעים איך לפאר אותם, או לתפקד איתם. למצוא דברים שהם לא קשורים, ולהביא אותם שהם יהיו מאוד אינטגרליים, מחוברים למוצר עצמו, כאילו איך זה לא היה פה אתמול. זה ברור מאליו שהוא צריך להיות פה. אז אם אתה איש של חומר, ואתה באמת המיועד שהבאת לי פה חומרים לאולפן. כן, הבאתי חומרים. ואנחנו רוצים להראות לצופים את החומרים שבעצם ישראל הולך להציג לנו אותם. אני אתחיל עם ה-MDF הצבעוני. אוקיי. שהוא חומר הומוגני לכל האובי חומר שלו. גם אם אנחנו עושים CNC על החומר, אז מה שקורה שהחומר נשאר עדיין אדום או כתום או סגול או שזה אפור, מדהים, או שחור. ואז זה בא בעצם בצורה הטבעית שלו? כן. אוקיי. הוא מאוד מיוחד. לא, הצבע נכנס בתהליך העיסה שיוצקים את ה-MDF. אוקיי, זאת אומרת שזה הגוון הסופי בעצם שהלקוח מקבל אם הוא מזמין לך את הרהיט. כן, עכשיו זה, הוא החומר נורא דחוס והוא גם עמיד ללחות. זאת אומרת, לא למים, גם למים, אבל אין חתימה על זה. אוקיי. חומר מאוד איכותי, יפה, מיוחד. מיוחד, האמת שאני חייבת לציין שהוא באמת... מאוד מיוחד. דברים מאוד מיוחדים שאפילו אני עוד לא ראיתי את הדבר הזה, אבל הוא באמת מעניין. אמשיך לחומר הבא שהבאתי אותו, שהוא גם כן חומר חדש בשכונה. בטון בעובי 3 מילימטר. תראה רק לצופים, כי אנחנו רואים את ה... קשה לראות את זה, אבל הבטון הוא סך הכל פה. 3 מילימטר עובי חומר. עכשיו... תראה להם איך זה נראה בחזית של ה... בחזית זה נראה כבטון לכל דבר. ומה בעצם אתה מייצר מחומר הזה? אם זה משטחים חיצוניים למטבחים, אם זה דלתות למטבח, אם זה חזית למזנון. זה מספיק תמיד משטח חוץ, הדבר הזה? אני מדביק אותו על חומר איכותי יותר, לא על MDF כמו שפה, אבל אני מדביק אותו על בירץ', על לבנה, חומרים שהם טיפה יותר חזקים לבחוץ, יודעים לעמוד. כן. תשמעי, אין גרנטי של 100%, עדיין זה חומר פעיל, כן. שהוא חי ונושם, קולט ופולט לחוט, זה לא שיש או, כן. או בטון בעובי 10 סנטימטר. אוקיי. יש לו אותה... עכשיו נכנס גם מאוד הטרנד של לעשות שולחנות לתוך הבית, כן, מבטון וכאלה. כל מיני דברים נוספים. זה המיוחד של הבטון הזה, אוקיי. שהוא סך הכל בעובי 3 מילימטר, ואין לו את המשקל של הבטון שאנחנו לוקחים אותו בדרך כלל 5 או 4 סנטימטר, שזה משקלים עצומים, שאי אפשר, שזה פסל למעשה. כן. שמתי שולחן סלוני והוא פסל. החומר הזה נותן את אותו מרקם, את אותו לוק, אבל עם כלילות אחרת. מקסים, באמת מקסים. ממש רואים פה את כל הטקסטורה של הבטון. אם אנחנו יכולים שהמצלמה תתקרב אלינו קצת, שבאמת נוכל לראות איך זה נראה. רואים גם את הנקבוביות של הבטון, את ה... את היציקת בטון. מאוד יפה. ויש לנו את החומר הנוסף שאני אישית מאוד מאוד מתחברת אליו. החומר הנוסף זה חומר שאני גם מאוד אוהב לעבוד איתו, שזה פח. פח שחור
לכל דבר. אני עובד איתו גם בציפויי קיר, שאני מחפה את הקיר בצורה כזאת, לרוחב הזה, המוצר, וגם בתור מדף, שזה החתך של המדף, ואז המדף ממשיך ימינה ושמאלה, וכאן הוא מתחבר לקיר. זה המיוחד של המדף, של הברזל. הברזל הזה הוא יכול להגיע מבחינת עיבוד חלודה, מוחלט, איך זה עובד? אני מחליט עם הלקוח, עם המעצב, תוך כדי תנועה, מה רוצים, מה הגימור שלו, יותר ברק, פחות ברק, יותר חלוד, יותר שחור, שיראו יותר את הסגלגלות של הפלדה, תלוי, לפי הגחמות. אז באמת קוראים לזה אומנות. נכון. ובעצם מה שיפה גם עם החומרים האלה, שבעצם אתה יכול לשלב אותם. אני משלב, לא מעט דברים. כאילו, יש את הבטון שאני משלב אותו עם עץ או עם צבע. יש את הברזל שאני משלב אותו עם עץ אלון או השמיים עם הגבול. לא חסרים שילובים. כשאתה בעצם, באיזה שלב אתה בעצם נכנס לקטע של... אתה עושה גם בתים, גם משרדים, מה התחום יותר חזק שלך, או איפה אתה בעצם נוגע? כאילו, אם אני נוגע במטבח, אז אני נוגע במטבח, לפי הרצונות של הלקוח. אני נותן את הפרשנות שלי, אני נותן את הרעיונות שלי לטובת הפתרונות, איך לפתור את הדברים מהידיעה שלי בחומרים. אוקיי. אנחנו רואים רק שאתה... סליחה שאני קוטע אותך, רואים עכשיו איזושהי קומודה מאוד מעניינת, תספר לנו קצת מה זה החומר הזה. החומר הזה זה חומר יחסית מאוד מאוד רווח בשוק, שזה זברנו משוחזר, שהוא לבן שחור, לבן חומקה, והוא... הנושא של איך הפיתוח של הרגל לעומת המשטח עליון, איך שזה יוצא, מה יוצא ממנו, זה נותן את החיות, נותן את הנשמה לרעית. כן, האמת שהרעיתים שלך באמת מלאים בנשמה. אני אוהב את הסיזיפיות בעבודה. כן, אתה עובד בעיקר עם אדריכלים או גם עם הלקוח הפרטי? אני עובד עם מי שאוהב את העבודה. זאת אומרת, אם המעצבים שאני מתחבר איתם, אז אני מאוד זורם. זה משרד שעשיתי עם ישראלביץ' אדריכלים. פה יש גם כן שילוב של חומרים, גם כן רואים את החומר גלם מאחור, שה-CNC הוא יושב, מודבק על הפורמייקה אלומיניום, ומתחת ל-CNC יש את החומר הזה, את ה-MDF השחור. ה-MDF השחור הזה נותן לי את הרקע. עכשיו, הוא נותן לי אפשרות של תלת מימד. זה היופי בידיעה, בהכרה של החומרים. כאילו, לא ללכת לצבוע את החומר גלם ולהגיע לעלויות מטורפות שהן במילא קיימות, אז איפשהו... באמת ברמת עלויות, כל הדברים האלה, איפה אנחנו נמצאים לעומת מה שקורה היום בשוק? זה לא מהזולים. אבל מה שמרכיב את המחיר זה הסיזיפיות של העבודה סביבם. זאת אומרת, זה לא לבוא ולקחתי פלטה ושמתי על הקיר או משהו כזה. הסיזיפיות, איך, כמה זמן לוקח לייצר את המוצר, זה המשפיע העיקרי למחירים היקרים של הדבר. טוב, וכשאני אמרתי אומן, אז התכוונתי לזה שכל מוצר ומוצר אצלך באמת, עם כל תשומת הלב, כן. אני הייתי צריכה בנגריה וראיתי את הדברים המאוד מפחדים. זה שולחן, סליחה. זה שולחן שעשיתי אותו ללקוחה שבאה ואמרה, תגשים לי משאלה. לקוחה באמת לא צעירה, להגיד משהו אחר, אבל לא צעירה, ותגשים לי משאלה. ובקטע הזה הקשמתי לה משאלה ששולחן מעץ מלא עם גזע מטורף, של עץ אלון שנפתח עם עוד מטר וחצי הגדלה, משהו. באמת יפה מאוד. ישראל, תספר לצופים איך הם יכולים ליצור איתך קשר. ליצור איתי קשר דרך הפייסבוק, דרך האתר אינטרנט שלי. רגע, לאט בוא נעשה את זה. דרך הפייסבוק, דרך הפייסבוק אתה נקרא ישראל מילר. כן. אוקיי. ישראל מילר בעברית, כך אני נקרא. באתר אינטרנט. אתר אינטרנט זה מילר רהיטים בעברית, מוצאים אותנו. טלפון שלי זה 054-643-4349, גם מיילים, הכל. אתם יושבים באזור יפו, איפה? אני יושב בבניין ערבי לשימור, בדרך בן צבי 22, מקום מאוד מיוחד. האמת, באמת מיוחד. ישראל, אני מאוד מודה לך, היה לי העונג לארח אותך. תודה רבה. עשית לנו פה ממש מעניין ושמח. ואנחנו עוד ניפגש. תודה רבה. תודה לך. תודה. היה קצר.